אז מה קורה חברים, ואתם בערוץ של גיימפיקסל. אז היום ברייזרס אנחנו עומדים להשיג דיימונד סנייפר. אז בואו נתחיל. אז הנה נכנסנו למשחק ראשון, למרות שאנחנו רק צריכים משחק אחד בכללי. לא 60 ואופסי, סורי. לבל 63 לא כל כך אמור להיות בעיה. כן, 63 כן. את הקרוסר שלי לא אמור להיות גרעין, אני אחר כך אשנה אותו. שיט, בראש. כך נראה לשנות את זה. קרוסר. Ain't no way bot right. לא correct. Ain't no way bot right. עכשיו הזכרת? 50. עוד 50. Headshot. Wobbling. נייס. זה דווקא זה כבר לא נייס. זה פינג נייס אופיון. לא. אוקיי, כנראה שהוא כן האקר. רוב הסיכויים. בואו נבדוק. כן, הוא האקר. בלבל הזה אחרי לעשות את זה, או שהוא אולט אקאונט, או שלא יודע. רק הדשוט. גם אני אבל עושה רק הדשוט כל I'm too good. עכשיו? כן, לא. כנראה. רוב הסיכויים. אז הנה אנחנו במשחק. ידעתי שהוא יבחר ארנה. די ברור שאנשים בוחרים ארנה. יאללה. שיט, מגרד לי היד. יש לו רובע. לא עומד לעצור אותי. לא. בום! פרסט טריי. אז בואו נעשה אקוויפ לדיימונד סנייפר. Oh my god, boy, it looks so beautiful. Let's play a little bit. בואו נעשה טיפרון. אוקיי, אז אנחנו במשחק הראשון שלנו עם הדיימונד סנייפר היפיוף הזה. דיאמונד, מה שנקרא. איזה יפה. נו. מסכן. 1000 פינג. אני לא נשארה, אני יודע גם איך זה כאילו.
ג'ייסון בטר, בוא. זה כזה צפוי, אל תלכו לו תשכחו כל פעם. אומייגאד ברו, טיינקרים, מה שנקרא. אומייגאד ברו, I'm so happy. That's the best. שעה. Please, no. איפה הוא? אני שומעת ישראל. אני שומעת... ברה? טוב. אני לא... לא מתאכזב עם זה. ברה. אני אתן לו גם ראונד הכי פשוט. להיות נחמד חבר'ה. לא, הוא תשתגר לי מול העיניים. כנראה בגלל הבאג. איך הוא יכול לשחק אחרי? אני לא חושב שיכול לשחק עם טאולים, עם 1000 פינג. shit, I'm so good. לא רוצה למות. כן, GG. I'm crap. לא, אבל זה כן קשה. לשחק על טוב, אם אני יכול להבין אותו. הוא עדיין כאן. לא רוצה לפעול. איפה? הוא הביל אותי כל כך, אומייגאד ברו. רק אומר, כל מה שיש לי כאן, חבר'ה, לא שילמתי שקל על המשחק. אוי, וזה יצא לי גרוע. שם. טראודה. קיר. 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 Let me fix mouse speed of שכחתי שאני לא עם איזה. alright. טוב, לפחות הוא מיידע שהוא מוכן. אוקיי. נו באמת. אני כל כך מת אחי, אין לי סיכוי. או שיש טיפה אור בקצה המנהרה? יש אור בקצה המנהרה, GG. עדיין סנייפר